עקב הייצוג הדל של נשים במועצות הדתיות, הוציא היועץ המשפטי לממשלה הנחיה שכל מועצה דתית תכלול בין 20 ל-30% נשים. כעת, לקראת הבחירות לרשויות המקומיות, נקראות נשים בכל הארץ להציג את מועמדותן גם למועצות הדתיות. גלית אורן מורן, המועצה הדתית כפר סבא, שלום. שלום בן. ורינה הולנדר, המועצה הדתית בית שמש, שלום. היי. בית שמש עיר יותר דתית מכפר סבא, זאת אומרת, בטח לך יותר קשה. מה את עושה במועצה הדתית למען השם? למען השם זה לא אני רבה חילונית הומניסטית. רבה חילונית הומניסטית. כן. וריאציה של התל אביבים ליהדות. לא, ממש לא. זה וריאציה לחילונים שרוצים לחיות חיים יהודיים שלמים ומלאים, בלי להזדקק לא לפולחן הדתי ולא לשפה הדתית, פשוט כי זה לא חלק ממערך האמונות שלנו. עכשיו, את נציגה יחידה במועצה הדתית כפר סבא? לא. יש לי שותפה שהיא שייכת לקהילה הקונסרבטיבית בעיר. ותספרי לי על דבר אחד שאת גאה בו שעשית אותו, או השפעת עליו אחרי אני גאה שהצלחנו שכספי הציבור, שמהם מוזנת המועצה הדתית, ילכו לא רק לציבור האורתודוקסי, אלא היום המועצה הדתית בכפר סבא מממנת גם אירועי תרבות יהודית שאינם אורתודוקסיים. זאת אומרת, לא רק תורני, אלא גם מה שתופסים כיהודי יותר לייט, יותר ליברלי. וגם חילוני וגם קונסרבטיבי. ומה מתרחש בבית שמש המעתירה? אז קודם כל אני צריכה לתקן, היום אני כבר לא חברה במועצה הדתית, כי אני חברה במועצת העיר. אבל היית לדעתי. הייתי חברה במועצת הדתית, הייתי האישה הראשונה. כן, הייתי האישה הראשונה במועצה הדתית בית שמש. היום אני חברה במועצת העיר, ואני שמחה לחדש שמאז שעזבתי נכנסה במקומי אישה, והכנסנו עוד אישה למועצה הדתית. כך שדווקא בבית שמש יש 2 נשים. אז אם את יכולה להגיד לי, מה החשיבות? למה אנחנו צריכים באמת להילחם על זה שנשים ישבו שם? למרות שבדת עצמה אין להם כמעט דריסת רגל בסוף, אנחנו מכירים את כל המאבקים, אני מדבר על האורתודוקסיה. קודם כל, אני לא חושבת שזה מדויק להגיד שבאורתודוקסיה לנשים אין דריסת רגל, אני אישה אורתודוקסית ואני לא מרגישה שאין לי דריסת רגל בדת, ודווקא בגלל זה חשוב... אני התכוונתי לניהול הדתי, לא לניהול הדתי. לדת עצמה ברור. תראה, קודם כל, מועצה הדתית היא לא ניהול דתי. חברי המועצה הדתית לא מנהלים מבחינה דתית את המועצה, אלא מבחינה מנהלתית, טכנית, זה כמו לנהל כל חברה אחרת. וכמו כל חברה, המועצה הדתית צריכה להתנהל בשקיפות, ביושר, בשוויון זכויות לכולם. לעניין ספציפי, למה נשים? א', למה לא? ב', אנחנו 50% מהאוכלוסייה, אבל מבחינת מקבלות השירות מהמועצה הדתית, לדעתי אנחנו הרבה יותר. מכיוון שאם אתה מסתכל על המחלקות השונות במועצה הדתית, יש לך את המקוואות שמשרתות רק את הנשים. זאת מחלקה עתירת תקציב, עתירת הכנסות ועתירת הוצאות. עתירת עובדות גם, שצריך לדאוג לזכויות שלהם. יש את נושא הנישואין, שנוגע יותר לנשים בממשק עם המועצה הדתית, לאור הנושא הזה של מפגש עם מדריכות קלה, שעלה לכותרות אתמול. וגם בנושא הקבורה והכשרות, אין סיבה שאישה לא תיתן את נקודת מבטה על כל מה שקורה. נדמה לי, גלית, את נתקלת באיזה רב שהזמין חתן או כלה או זוג להדרכה, ושאלת אותו אם יש לו בכלל השכלה לזה. נכון. הוא פסיכולוג, אם הוא... רושם הנישואים בכפר סבא, כשאני נכנסתי, הסתבר שהוא מחייב זוגות, הן דתיים והן חילונים, לבוא אליו לשיחת ייעוץ. לפני חתונה. לפני חתונה, וכששאלתי אותו אם יש לו הסמכה לזה, הוא אמר, לא, אני פשוט רב וזה מספיק. כרבה אני חשבתי שזה לא מספיק. וזה עוד אחד הדברים שאני גאה בהם. היום הוא מציע לזוגות, אבל אסור לו לחייב אותם. הוא חייב אותם? הוא חייב אותם. כן. תגידי עכשיו, תני כמה ככה לסיום טיעונים ששכנעו את מי שצופה בנו עכשיו, לנסות ללכת לכיוון הזה ולתרום שם, ושהנוכחות באמת חשובה, כמו שהרגע שמעתי ממך. אני חושבת שהטיעון הוא נכון, אנחנו 51% באוכלוסייה, ובמועצה הדתית צורכות את השירותים שלה יותר נשים. זה משפיע על השוויון הכללי בציבוריות הישראלית, אנחנו עוד רחוקות משוויון זכויות אמיתי בציבוריות הישראלית, אני חושבת שזה מקום טוב וחשוב להיות בו, ואני גם מאמינה שנשים יותר ככה שמות עין, פוקחות עין על שקיפות, על שהדברים יתנהלו ביושר, נכון? כן, בהחלט. וחשוב שנהיה שם, חשוב מאוד שנהיה שם. רגע, אז רינה, אז את באמת חושבת, כשיש עכשיו 2 נשים במועצה הדתית בית שמש, יש לזה השפעה מיידית על ההתנהלות? כן, אני חושבת שההשפעה היא גדולה מאוד. אני אסביר לך. אני חושבת שכשאישה מגיעה לאיזשהו מקום שלא כל כך מקובל שיש שם נשים, בדרך כלל זה נשים חדורות מוטיבציה וחדורות אידיאולוגיה, שרוצות לבוא ולשנות ולתקן, כי להיכנס למקום כזה, למשל בעיר כמו שאני גרה, בבית שמש, שהוא מקום מאוד גברי במהותו, שאישה תיכנס לשם, היא צריכה באמת להיות חדורת... אוטומטית, built in, זה השפעה טובה. אני מסכים איתכם לגמרי... אני חושבת שמקשיבים לנו. אני חושבת
שקשה מאוד לבלוע את הצפרדע הזאת, נכון. אבל ברגע שבולעים אותה... זה נהיה טעים. נגמר לי הזמן. אני רק רוצה יש כוח לציין... פשוט, לא, שנייה. עד כאן עושים סדר, תודה שהייתם איתנו, להתראות בקרוב. עכשיו עוד שומעים אותנו, תצייני. כן, אני רוצה לציין שבמשך 3 שנים יש איזושהי הכשרה שעוברות אנשים, חברות במועצה כן, דתית. אנחנו לא לבד שם. ובשיתוף שתיל, קולך ונאמני תורה ועבודה, ב-17 ליולי עומד להיות כנס לנשים שהיום הן חברות מועצות דתיות, ולנשים שרוצות להיות חברות במועצות דתיות. מי שרוצה לחפש על זה מידע, נכנסת לאתר של נשים במועצות דתיות, ובונה, זה חשוב שנהיה. זה מאוד חשוב. אני אחת המרצות בכנס הזה, ויהיו שם עוד הרבה, ייתנו מידע. אנחנו מקבלות גב מאוד חזק. מהפכה שקטה, איטית, אבל קורית. משמעותית. העבודה חשובה. חשובה היא ומשמעותית. נוגעת בכל תחומי החיים של האדם, מלידה עד קבורה. גם אם אתה חילוני הרי, גם זה אם לא... אתה אתאיסט, גם אם אתה לא רוצה. אין לך